זאת אמא שלי בתמונה. שנים רבות התחמקתי מעברה. היא שתקה ואני לא שאלתי. ידעתי רק פרטים כלליים, שלאמא הייתה משפחה לפני השואה שנרצחה, שהיו לה בעל וילד, מרק, קראו לבן של אמא, שלא העזתי לכנות אחי. ידעתי שהיא ילידת קרקוב, שהייתה בגטו במחנה פלשוב, שהיא שרדה את אושוויץ בירקנאו ואת צעדת המוות ושוחררה בברגן בלזן. אבל יותר מזה לא ידעתי. אולי גם פחדתי לגלות. חיים שלמים איים עליי צל השואה. אבל לאט לאט הבנתי שהסיפור האישי ביותר שלי, השתיקה הזאת של אמא שהייתה, משותפת לאלפים רבים. עם הזמן הבנתי שרק יחד נוכל לשאול מהו זיכרון השואה. האם הוא רק סיפור השמד שעוללו באכזריות הרוצחים? או הסיפור של הנאבקים על צלם אדם, גם כשניסו למחוק אותם? וכיצד נהפוך את זיכרון השואה מאיום שממשיך ורודף אותנו לשיעור, לאנושיות ולחיים? מתוך נקודת המבט הזו גיליתי פרטים מרגשים על אחי מרק, גם אם לא השאיר סימן. שמעתי על חבורת הנשים הצעירות החרדיות שאימא החילונית חברה אליהן, ויחד הן החזיקו זו את זו באנושיות ותמיכה במשך שנתיים מבעד למחנות המוות ועד לשחרור. והתברר לי גם שעם תום המלחמה מונתה אימא לרכז את הבריחה בכל צפון גרמניה, ושהעבירה אל חופי הארץ 30,000 פליטי שואה, וביניהם גם נושאי אקסודוס. בתחושה של דחיפות, כל עוד אחרוני העדים איתנו, פניתי לפני כעשור למכון ון ליר שבירושלים, כדי להקים קבוצת דיון שתחקור את שאלת עיצוב הזיכרון ודרכי העברתו מזוויות שונות. המסקנה הייתה, שרק אם ייחשף הקשר האישי של כל אחד מהמשתתפים לזיכרון כחלק חי ועמוק של אישיותו וחייו, הוא ייחלץ מבדידות שתיקתו ויוכל להקשיב וגם לשמוע את סיפורו של האחר מתוך אמפתיה או שותפות גורל. תובנות אלו הנחו גם את כתיבת טקס ההתכנסות ליום השואה, שמובל על ידי מכון הרטמן. במרכזה של ההתכנסות, הגדה רב-קולית ושיתופית. ריבוי הקולות של נספי השואה, השורדים או הזוכרים, מהדהד בה לכל אורכה. ובהם נשזרים הקולות של משתתפי הטקס, החולקים את סיפוריהם במעגל קשב. הספר שיצא לאחרונה, אבל הייתה שם אהבה, עיצוב זיכרון השואה, כולל את ריבוי הקולות, ההיבטים והתחומים של המשתתפים בקבוצת המחקר לעיצוב הזיכרון, ושל משתתפי צוות היצירה של טקס ההתכנסות. הספר הוא הזמנה לכל קורא וקוראת להיפגש עם סיפורם האישי ולשאול את עצמם מהו עבורם כאן ועכשיו זיכרון השואה, מתוך האחריות לזכור וכדרך לזכור באחריות.